שלום לכולם, ברוכים הבאים למרוץ ג'ימקנה שנערך במתחם דלתון שבגליל. יותר מ-50 מתחרים השכימו קום ביום שבת כדי להשתתף בארבע קטגוריות: הנעה קדמית, הנעה אחורית, 4x4 וקטגוריה פתוחה. ג'ימקנה זו התחרות הבסיסית ביותר בספורט העממי של הספורט המוטורי. הרכבים הם עם רישיון דואלי, כלומר זה רכבים שהם מיועדים לתנועה בכביש, יש להם רישיון צהוב, שהם מגיעים לפה, הם עוברים בדיקה טכנית, אחרי הבדיקה אנחנו מאשרים אותם לתחרות, יש לוחיות אפורות, עושים לו תחרות ובסוף התחרות שוב פעם בדיקה ושחרור. אתה מבצע פה מסלול מאוד מפותל, ומי שעובר את המסלול במהירות הגבוהה ביותר, בזמן הקצר ביותר, זאת אומרת, הוא ניצח. אבל החוכמה היא לא לפגוע בפילונים שמסמנים את המסלול, לא לטעות בתוואי המסלול, כי על כל עבירה כזו יש תוספת זמן שפשוט מוציא אותך מהמרוץ. הנעה אחורית יש להם היגוי יתר, כי כשההיגוי הוא בסך הכל לא נשלט כל כך על ידי ההגה, אלא על ידי הגלגלים האחוריים. בהנעה הקדמית אתה מסובב את ההגה, ואם אתה לא מעביר את המשקל קדימה, אתה ממשיך ישר. אז יש לך פחות היגוי, זה נקרא תת היגוי. ואלה שבדרך כלל מככבים פה, זה בהחלט 4x4, שבסך הכל יש להם הרבה יותר אחיזה, שהשליטה היא הרבה יותר קלה, ומעל לזה יש את הקטגוריה הפתוחה, שמותר להם לשים צמיגי סליקס, שפשוט נותנים חיכוך עצום עם האספלט, ואז השליטה פה היא אבסולוטית. זה קשה לא להתרגש, 52 נהגים שמשתתפים פה היום בארבע קטגוריות שונות. מבט קטן מסביב מראה כמה התרבות הזאת שואפת להתפתח. חגיגה מדהימה שחיכינו לה כ10 שנים עד שעבר החוק, תקנות, עניינים. בסוף מה שנקרא הזמן הגיע ואנחנו נהנים מכל רגע. היה יום מדהים, כל הזדמנות שיש לנו בעצם לנהוג, ליהנות, לעשות את מה שמזרים לנו את הדם, זה אפשרות שאי אפשר לוותר עליה. והכי חשוב שיראו אותם מהכבישים, שיבינו שיש מקום כיף, שאפשר לבוא וליהנות בצורה בטוחה, ואחר כך לצאת לנסוע רגוע הביתה. לכל הצעירים זה מאוד מאוד חשוב. זה נהגים שאני מכיר אותם המון שנים, וכולם נהגים טובים וכולם מתחרים, תחרות קשה, אין ספק. זו פעם הראשונה שבעצם מפעילים באזור את הנושא של הספורט המוטורי. אנחנו כבר בעבודה מול הטאבה כדי למקם את כל האזור הזה עם הסדה, עם הספורט המוטורי וכל האלמנטים התיירותיים מסביב. היה הפנינג חבל על הזמן. באו אנשים מכל הארץ עם המכוניות להתחרות בקהל. היה אירוע יוצא מן הכלל, ואני מקווה שזה רק ההתחלה ויהיו עוד הרבה כאלה. ועכשיו, הזמן להחזיר את הרכבים למצב כביש. נתראה באירוע הבא.